שלום, הגעתי מתוכנית ההיסטוריה של טופי והגורילה. ובה נדבר על מאורעות מרכזיים בקורות העם היהודי, מאז ועד היום. היום נלמד על צליבת ישו. שמעת על ישו? הוא נשמע אדם נכבד. לא. ישו היה אויב העם היהודי. הוא ניסה להפוך את כולנו לנוצרים. אף שישנם נוצרים טובים, ההתבוללות היא סכנה נוראית, המאיימת על שלום העם היהודי. אני רוצה להתבולל. אתה יודע בכלל מה זה להתבולל? זה לקיים יחסי מין עם גויה. זה לא דבר שלא אני ולא אתה רוצים כמובן. אני רוצה שהילדים שלי יאכלו תבלרון ויהיו גויים. משעמם לי כאן, טופי. אני רוצה לגור בשוויץ עם גויה ולאכול תבלרון כל היום. טוב, שוקי, אם אתה כל כך אוהב את ישו, כן. אז אתה תשחק את ישו. אני הוא יהודה איש קריות. ואני ישו. אני רוצה שכולכם תהפכו לנוצרים ותאכלו חזיר וטבלרון ויהיה לכם כיף. אתם רוצים הצופים בבית? בגלל זה אני אצלוב אותך. איך אתה מעז להטיף ליהודים התמימים? אלוהים! למה עזבתני? אתה נאצי ישו, אתה נאצי! טופי! לא, טופי, אני מפחד! אני הלכתי על המים, אני הפכתי צרצרים לעוגה! לא! אני לא ישו! זו טעות! אני משה רבנו! אל תתקעי במסמרים, טופי, לא! זה רק אפק, פחדן! לא!